מכובדי נשיא המדינה ורעייתו, אעשה כמצוותך ואומר, מכובדיי הרבים כולם, ובראשם שורדי השואה שנותנים השראה כבירה לכולנו, גם במלחמה הקשה, אתם העדות לתקומה אחר הכחדת הקהילות, אתם גיבורי הרוח. רב סרן משה ידידיה לייטר, זיכרונו לברכה, קצין נערץ ביחידת שלדג, יצא לקרב ברצועת עזה כשמורשת השואה על כתפיו. זאת איננה מליצה, זוהי מציאות. לאורך שירותו הצבאי, כשאביו יחיאל שאל אותו, איך אתה סוחב עליך מסע במשקל כל כך כבד? משה נהג להשיב, זהו מסע הדורות, מסע של אחריות שנותן משמעות להיותי בצבא ההגנה לישראל. משה לייטר נקרא על שם הסבא רבא שלו. הוא נולד בגליציה, עבר לווינה, ברח מווינה לשוויץ, משוויץ לצרפת, לבסוף הגיע לניו יורק. רבים מקרוביו נטבחו ללא רחם במחנות ההשמדה. הוא עצמו וילדיו הקטנים, יחד עם רעייתו, הצליחו להימלט מאוסטריה בשבוע האנשלוס, סיפוח אוסטריה לגרמניה הנאצית ב-1938. משה ובני משפחתו מעולם לא שכחו את נקישות המגפיים של החיילים הנאצים ברחובות וינה. רב סרן משה לייטר, נינו של משה לייטר, יצא בראש חייליו למלחמה בעזה, כי הבין שהוא נלחם גם עבור הסבא רבא שלו ועבור ששת המיליונים, אחינו ואחיותינו. משה, מטובי לוחמינו ומפקדנו, אב לשישה ילדים, נפל כקצין מילואים בבית חנון. בימי השיבה אמר יחיאל אביו, אם מדינת ישראל לא הייתה מוקמת לאחר השואה, התמונה שהייתה צרובה בנו היא תמונתו של הילד בגטו ורשה, עם הידיים שמופנות מעלה אל מול הרובים של הקלגסים הנאצים. אבל מדינת ישראל קמה ושמה נשק בידי בנינו, הוסיף יחיאל. עשינו זאת כדי שנוכל להגן על עצמנו מפני מבקשי נפשנו. מחר ישתתף יחיאל לייטר, האב השכול, במצעד החיים באושוויץ בירקנאו. המסר שישמע מפיו שם, לעולם לא עוד, הוא המסר שאותו אנחנו משמיעים כאן, במרומי ירושלים. אני רוצה להבהיר, לעולם לא עוד זה עכשיו. כ-80 שנה אחרי השואה, אחרי הרצח הנורא של ששת המיליונים, שליש מעמנו, שוב קמו עלינו אנשי רשע, חדורי אכזריות תהומית. הם טבחו, התעללו, אנסו, חטפו. ואני מבקש לחדד, מתקפת הטרור המחרידה ב-7 באוקטובר לא הייתה שואה. לא בגלל היעדר הכוונה להשמיד אותנו, אלא בגלל היעדר היכולת לעשות זאת. כי הכוונה היא אותה כוונה. הנאצים חתרו לחסל את היהודים עד האחרון שבהם. מרצחי החמאס מונחים על ידי אותה מטרה בדיוק. הם הורגים תינוקות, ילדים, נשים, גברים, צעירים, מבוגרים. הם עושים זאת בלי להניד עפעף. הם חטפו את אחינו ואחיותינו ועדיין מחזיקים חצי מהם במרתפים החשוכים. אנו נחושים להוציא את כולם.
את כולם מן התופת האפלה הזאת. הן את החיים והן את החללים. אנחנו מחויבים להשיבם הביתה למשפחותיהם ולשים קץ לסיוט המתמשך שלהם. ליבנו איתם. אנחנו נלחם במפלצות החמאס ונשלים את חיסול יכולותיו. אני אומר מפלצות לא רק בגלל מעשי הזוועה שלהם, אלא גם משום שהם מתגאים בהם. הם משדרים את הרציחות שלהם בשידור חי. בחדר ילדים בעזה, ששימש כמאחז טרור של החמאס, חיילינו מצאו עותק שספר הסתנה של היטלר מיין קאמפ מתורגם לערבית. בבית אחר הם מצאו טאבלט של ילדה עם תמונה של אדולף היטלר כשומר מסך. קו ישר שחור משחור מחבר בין הצוררים של אז לצוררים של היום. אלא שבדיוק כאן, בדיוק כאן, נעוץ ההבדל בין השואה לתקומה. בניגוד לשואה, שבה היינו חסרי ישע מול מבקשי נפשנו, היום יש לעם היהודי כוח מגן משלו. לאחר טבח השבעה באוקטובר, השבנו לתוקפנו מלחמה שערה, מלחמה שתסתיים בעזרת השם בניצחון מוחלט. אויבינו טעו טעות חמורה. הם ראו בנו חברה חלשה, מפולגת, חסרת שורשים וכוח עמידה. הם טעו. ברגע האמת נעמדנו יחד, כתף אל כתף, מלאי חוסן, נחישות ועוצמה. המבחן שלנו, ידידיי, המבחן שלנו, אזרחי ישראל, הוא להמשיך לעמוד יחד עד לניצחון, כי ימים גורליים עוד לפנינו, כי רק כך נבטיח את קיומנו ואת עתידנו. אנו נאבקים בחזית כפולה, ראשית במשטר הקנאי באיראן ובשלוחות הטרור שלו שחותרים בגלוי להשמידנו, שנית בהתפרצות הר הגעש האנטישמי שיורק לב הרותחת של שקרים נגדנו ברחבי העולם. צריך לומר בפשטות, האנטישמיות שהייתה חבויה במדינות המערב מאז השואה חוזרת במלוא כיעורה. בדורות עברו העלילו ליהודים שאנחנו מרעילים בארות, שאנחנו משתמשים בדמם של ילדים לאפיית מצות, שאנחנו מפיצים מחלות. היום מעלילים עלינו עלילות חדשות של ביצוע רצח עם, של ערבה בעזה. האמת הפוכה לחלוטין. על איזה רצח עם הם מדברים? הרי אנחנו עושים הכל כדי להימנע מפגיעה באזרחים. אנחנו נוקטים צעדים ששום צבא בהיסטוריה לא נקט. ועל איזו ערבה הם מדברים? הרי מתחילת המלחמה אנחנו מאפשרים להכניס לעזה משאיות מזון ותרופות כדי למנוע רעב, כדי למנוע משבר הומניטרי. כמו בימים עברו, האשמות השקריות אינן מופנות כלפינו בגלל דברים שאנחנו עושים, אלא בגלל עצם העובדה שאנחנו קיימים. אבל לצערי, רבים בעולם מאמינים לשקרים הללו, והם מאמינים להם רק בגלל סיבה אחת, כי אנחנו יהודים. איזו פשיטת רגל מוסרית. השקר הפך לאמת, האמת הפכה לשקר, ועל כך כבר אמר הנביא ישעיהו, הוי האומרים לרע טוב ולטוב רע, שמים חושך לאור ואור לחושך. טירוף המערכות הזה הגיע לקמפוסים הנחשבים ביותר במערב. סטודנטים יהודים, תומכי ישראל, סופגים מדי יום איומים, נאצות והטרדות. הם חוששים להיראות עם סממן יהודי כלשהו, עם כיפה או ציצית או מגן דוד.
מרצים וחוקרים יהודים מוקים ומושפלים. בריונים מוסתים פורצים לכיתות הלימוד, מנפצים שמשות. זה מזכיר דברים שקרו באוניברסיטאות של גרמניה בשנות ה-30. כן, גם שם ניפצו שמשות. רק שהפעם, הפעם זה קורה באמריקה של 2024. אחינו ואחיותינו בתפוצות, אנחנו עומדים יחד מול השנאה פה ומול השנאה שם. שערורייה חמורה לא פחות עלולה להתרחש בין כותלי בית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג. בית דין זה, שנוסד על רקע השואה וזוועות אחרות, כדי להבטיח שלעולם לא עוד, שוקל להוציא צווי מעצר נגד מנהיגיה ומפקדיה של מדינת ישראל. אם צעד כזה יתבצע, הוא יכוון לקשור את ידינו, ובכך לסכן את זכותנו הבסיסית, היסודית ביותר של מדינה, הזכות להגן על עצמנו. איזה אבסורד, איזה עיוות של הצדק וההיסטוריה. צעד כזה יחתים בחתם בל ימחה את עצם הרעיון של צדק ומשפט בינלאומי. ואני מבקש לומר, הכוונה לכבול את ידינו באה מגורמים שונים בקהילה הבינלאומית. מכאן, מירושלים, בליל יום השואה, אני שולח להם מסר ברור ונחרץ: לא תכבלו את ידינו. גם אם ישראל תיאלץ לעמוד לבד, נעמוד לבד, ונמשיך להכות בעוצמה באויבינו עד לניצחון. גם אם נצטרך לעמוד לבד, נמשיך להילחם ברוע האנושי. כראש ממשלת ישראל, מדינתו של עם גאה בן אלפי שנים, אני נשבע: שום לחץ, שום החלטה, בשום פורום בינלאומי, לא ימנעו מאיתנו להגן על עצמנו מפני אלה שרוצים להשמידנו. למען מטרה קדושה זאת נפלו רב סרן משה לייטר, זיכרונו לברכה. למען מטרה זאת נפלו כל חללינו הגיבורים, וגיבורינו לא נפלו לשווא. מהמעמד הזה ביד ושם בירושלים, אני מבקש לומר כמה משפטים קצרים באנגלית לעולם כולו. 80 years ago, in the Holocaust, the Jewish people were totally defenseless against those who sought our destruction. No nation came to our aid. Today, we again confront enemies bent on our destruction. I say to the leaders of the world, no amount of pressure, no decision by any international forum will stop Israel from defending itself. As the Prime Minister of Israel, the one and only Jewish state, I pledge here today from Jerusalem on this Holocaust Remembrance Day: if Israel is forced to stand alone, Israel will stand alone. But we know we are not alone, because countless decent people around the world support our just cause. And I say to you, we will defeat our genocidal enemies. Never again is now. מכובדיי, בתקופת השואה היינו אילמים וחסרי מגן. זעקתנו לא נשמעה, מצוקתנו לא נענתה. לא נחזור לימי החושך הללו. מדינת ישראל לא תרכין ראש בפני המרצחים ובפני מרצחי או מחוללי האנטישמיות. נשמיע ברמה את קולנו, נגן בעוצמה על מדינתנו, ונבסס את נצח עמנו, נצח ישראל.